מלול! נגי מלול! הולך לעומק, עדיין אתה ג'אבר, בוטי מלכה, סיבוב טוב! איזו עדיפה! יופי של כדור! יואו! יואו! עירה לוי, לא ניקח לך את זה! פשוט הפתעה עצומה, קובי מור, לפני שבועיים. שער השוויון במשחק האחרון, הקבוצה הזאת מסובבת, תביני גול! 1-0 מאוד מאוד מפתיע, לזכותה של... קובי מור, צד שמאל סוויסה, כובש השער, מה יעשה סוויסה? הנה סוויסה מעלה את הכדור לרחבה, 2-0! נוף הגליל! ים כהן, איזו התקפה נפלאה של נוף הגליל! 3-4, על 3 ביתרון מספרי, הנה שוקרני מה הוא עושה, מעלה לצד השני! 2-1! ים כהן! איזה פנדל! 2-1 נוף הגליל! אולי נראה את הרביעי של נוף הגליל, אחמד קסום, לים כהן, ים כהן צריך לכבוש, ים כהן! כן! 3-0, נוף הגליל! כובש השער! מעביר את האוכל וזה 4-1! שוקול מעביר את כדור הרוחב. ושאלו אותו איך שהיא אומר בפנקס. הנה עידן גולן. שוקול. ואיזו הזדמנות, אבידור, לא מספיק מרוכז, מוריד את הכדור לאחור, הנה ניסיון, 1-1! 1-1! הנה ההזדמנות של קובי מור, קובי מור כדור רוחב! הנה ההזדמנות, 1-0! נוף הגליל! בואי לידו, גיא דיין, יש לו שמאלית חזקה, זה מה שהוא עושה! הכדור הזה פנימה! 1-0! דיברנו על השמאלית המסוכנת של גיא דיין! בואי, לסוויסה! עדיין סוויסה, גיא דיין מחכה לכדור, סוויסה, מה נפגע באיזה שער אדיר! 2-0 לזכותה של נוף הגליל ותומר סוויסה. וזה טעות של אבי איבגי והכדור הזה בפנים. אז הפרחים לאבי איבגי לא רק לפני שנייה בלבד בהרכב של השוער הצעיר הזה. גיא דיין יוצא למרוץ והכדור בחיבורים. 1-0 לזכותה של נוף הגליל. פנדל מושלם. 300 אוהדים מקומיים כאן. אוהד ביתות חופשיות נהדר. עכשיו הכדור יוצא לו מהרגל וזה מה שהוא עושה! 2-2 שער נהדר של גיא דיין. נהיה עם הכדור הזה של גיא דיין. אוהדים קטנים.
הפנים של דיין, והוא כובש 1-0 לזכותה של נוף הגליל. כבש צמד, צעדים קטנים, גיא דיין, 1-1! תקופה ארוכה שהוא לא מקבל את ההזדמנות. כדור חופשי של גיא דיין לתוך הרחבה! פה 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 פה! המאסטרו של נוף הגליל! שטח להתקדם, יכול להניף את הרגל, מניף את הרגל וזה 1-0 לזכותה של הפועל נוף הגליל! יובל אבידור, בעיטה נפלאה מחוץ לרחבה. אולי עכשיו אנחנו עם השער השלישי, אבידור לבד מול רוג'י דוידור וזה בפנים! 3-0 לזכותה של נוף הגליל, גיא דיין מוצא שם את יובל אבידור. עכשיו זהו אבידור, קצת רועד שם עדיין אבידור, נכנס להרחבה אבידור, אבידור עם השני! 2-0 לזכותה של נוף הגליל! אבירון אתה מדבר ומדבר, וכאן יש לנו משחק כדורגל אדיר! יובל אבידור עם שער נהדר, פעולה אישית מצוינת! די דיין, הכדור מסובב, הנה נגיחה! יופי של שער! יובל אבידור! הוא זה שגרם לאווירה הזאת! והנה השוויון! זה היה באוויר! וזה 1-1. איזה טעות שווה, איזה שער! טעות אדירה של עידו שחר ושל השוער אביעד מיארה, רואי שוק בליגה הלאומית ואולי בכלל עידו שחר, שחקן מצוין, טועה כאן, אולי ריימון עטבל שם. איזה גול גדול! 1-0 עם פדרו! סספץ רפי שיורד את הפרופה! כהן, הכדור מסובב, חתוך היוצא מהגרף פלט! נימא! מי כובש? מי כובש? הגליל, כדור של דיין עולה, שוקני פותח את הרגליים ואלמליח כובש! 2-1 לזכותה של נוף הגליל! בתוך הרחבה! 1-0, נוף הגליל בסדר גמור! מה זה בתוך הרחבה, הצבעה טובה, פתאום נוגח פעם אחת, זה מסוכן! הנה 1-0, הנה 1-0, הכדור עובר את קו השער! הקפטן של נוף הגליל! ליד אל מליח בקרוב! עוד טעות של אביב, כי לא מרוכז, זהו תומר סוויסה. צריך להיות מדויק תומר סוויסה, מעביר את זה למחמוד ג'אבר, מעביר לימין ג'אבר, יכול לבעוט ג'אבר, בועט, וזה השני! תצוגת אימים של אביב, כי דווקא לאחר... הנה הכדור בתוך הרחבה, וזה ישר! כן! נוף הגליל חוזרת משום מקום! שהוא הכין, הוא גם מסיים. שמאלים הלך ממנו, שוקו נכנס טוב להרחבה, מעביר את שוקו
רוני, שוקול עם הכדור, שוקול יכול לבעוט, שוקול! 3-1 לנוף הגליל! פעולה אישית... בוא נראה רגע את אבידור, אבידור עם כדור הרחב לצד השני, זה הזדמנות! צוקול! איזו הצלה! עדיין לא הסתיים! צוקול בתוך הרחבה! פנימה! 1-1! 4-3, זו ההזדמנות של ים כהן. עדיין ים כהן, יורה! זאת ההזדמנות, כן! 1-0, נוף הגליל, צוקול! הסתמנות וזה גול, לא, כן! יש לנו 1-1 מדהים כאן באחרונה בקרונו של השאר משווה את התוצאה ועד הקרעים השמאלי, יד אבידור, חלק עוד מוצר אותו אולי עכשיו מולד, יש התובה נוכל גלילה, כאילו הזה עובד את כולם, הנה הביתה! עכשיו התקפה של נוף הגליל, מספר 15 זה שוקרני, כדור מצוין, הנה מצב לעוד אחד, נו, ואם זה יהיה בפנים, כן, הנה 2-0 לנוף הגליל, מה תורו, מה תגיד? עכשיו לדען, מצב טוב לגול, פנימה! 1-0 נוף הגליל, 1-0 נוף הגליל.